אתה יכול להישבע לי, כן? שאם כל בני ישראל חוזרים בתשובה, אין מלחמות ואין כלום? אני יכול להישבע לך. יכול להישבע? כן. ואם אני נשבע, אז אתה חוזר בתשובה? אני מוכן להישבע על ספר תורה גם, שזה דבר הכי קשה והכי חמור. אם עם ישראל חוזר בתשובה, וחיטטו חרבותם לעתים, וחניתותיהם למזמרות, לא יישא גוי אל גוי חרב, ולא ילמדו עוד מלחמה. לא יהיה דבר כזה. אז למה אתם לא אומרים את זה לכולם, שנחזור בתשובה? אני אומר כל הזמן, אבל יש הרבה שואלים את השאלה כמוך. אני אומר כל הערב אני הולך ואומר. אז זה לא מספיק. מה לא מספיק? מה שאנחנו עושים. זה לא מספיק שרק אני אומר. לכן אני החודש, בעזרת השם יתברך, הולך להפיץ 75 אלף וידאו בחינם. עכשיו שיש משנה שקרו. כן. יום אחד. יום אחד. יום אחד. זה הקדוש ברוך הוא עושה. אתה רואה? אני דואג לפרסם את הקדוש ברוך הוא. הוא לא צריך אותי. אבל פשוט נותן לי את... הוא לא צריך אותי. הוא לא צריך אותי. אם הוא היה רוצה, הוא עושה מעמד הר סיני עכשיו עוד פעם. אז אם הוא לא צריך אותך, אז למה אתה פה היום? תגיד לך למה. כי הקדוש ברוך הוא רוצה לזכות את בניו. ופשוט מאוד כל בן שרוצה לזכות, הקדוש ברוך הוא מאפשר לו. זאת אומרת, אני החלטתי שאני רוצה לזכות, הקדוש ברוך הוא לא מונע בעדי, הפוך, מסייע לי. ועל ידי זה, אני רוצה עם הכוח שהוא נתן בי לעשות לו. לעשות נחת רוח לאבא, יש דבר יותר טוב מזה?